כולם שמעו שהקלטתי? נהדר. שלא תגיד שאין הקלטה אחרי זה. ולא נגיד שאין הקלטה. בוובינרים שלי תמיד יש הקלטה. אני אף פעם לא שוכח הקלטות. איפה חיים? הנה חיים מגיע. שלום חיים, ערב טוב. חיים? כן, כן, אני פה, אני יופי, בטוח. יופי, אשמע קול. חיים, אשמע קול. כן, אני פה. טוב, אז ככה כמו שתמיד אנחנו מתחילים וובינר שלנו של בורד ספייס, לכל המצטרפים החדשים, אז אנחנו נעשה ונתחיל באיזושהי סקירה קטנה וקצרצרה וכיפית על המערכת. מה זה בעצם בורד ספייס? הופה, הופה, הנה הוא הוסיף פה גם את הכדורגל של המונדיאל, אנחנו באווירת המונדיאל היום, איזה יופי, כן, למה לא? מעולה. חשבתי לשים גם את המשחק הבא, את השעה. מי שנשאר יצפה איתנו במשחק הבא. אמרה לי הרב הזה, הרב צדוק הזה שדיבר איתי, רק חבר'ה, מי שלא על מיוט על אול, מיוט על כולם, אני שונא להשתיק את כולם, אבל אין מה לעשות. אוקיי, אז בואו נדבר שנייה על בורדספייס. למי שלא מכיר, בורדספייס היא בעצם פלטפורמה שנועדה מתוך הצורך שלנו כמעצבים ואדריכלים, להבין יותר את עולמות ה-AI, לקבל איזשהו כלי שהוא הרבה יותר נגיש, הרבה יותר מפורט לנו, כלי שהוא בעברית, רובנו, אנשי מעצבי פנים, אדריכלים, אנחנו אנשים מאוד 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 טכנופובים, אוקיי, אנחנו מפחדים מהעתיד, כל מעצבת שנייה שאני מדבר איתה אומרת לי, תשמע, אני טכנופובית, אני לא מסרטטת, אני לא עושה תלת מימד, אני מבינה את ה-AI, אני רוצה להיכנס לעולם של ה-AI, אבל מה שבאמת חשוב לי להגיד זה גם, ואני גם תמיד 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 מתחיל ואומר את זה, AI אינו קסם. זאת אומרת שזה גם עבודה, צריך גם איזושהי הבנה בסיסית, פחות מורכבת מלדעת אוטוקאט, פחות מורכבת מלדעת סקצ'אפ, כן אנחנו מקבלים תוצאות בשנייה, ואני יכול להגיד שמי שרותם את הדבר הזה לכוחותיו, מטמיע ומתרגל ויוצר ולא מפחד, יכול להגיע למקומות מאוד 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 גבוהים ביצירה ב-AI, בתקשורת מול הלקוחות, בתהליכי העבודה שלו, ובואו, האנשים מיום ליום, הלקוחות שלנו מביאים לנו כבר צ'אט GPT, מביאים לנו כבר דברים שהם עשו בקלוד, אז אנחנו חייבים להיות צעד אחד קדימה, אוקיי? בין אם זה בתהליכי עבודה, בין אם זה ביצירת התוכן שאנחנו עושים, אני לא יודע למי שם לב, אבל אני ממש שמתי שבועיים האחרונים דגש מאוד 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 חזק על הנושא של יצירת תוכן, גם ברמת להעביר לכם את זה בשיטה הכי פשוטה שיש, וגם אני עושה תכנים שעובדים, מה שנקרא מעבר לים, אז מה שעובד מעבר לים חייב לעבוד גם פה, ובואו רגע נתחיל לדבר על הפלטפורמה הזאת. אז הפלטפורמה הזאת בעצם היא לא צ'אט GPT, אוקיי? והיא לא ג'ימיני, והיא לא איזושהי פלטפורמה שמגבילה אותנו לעבודה בכלי אחד. הפלטפורמה הזאת בעצם מרכזת בתוכה את עולמות ה-AI, כמו Factory 54 של עולמות ה-AI, אוקיי? שזה חנות אחת שיש בה את כל המותגים, אני יכול לעבוד בזה ואני יכול לקחת את זה ואני יכול להשתמש בזה, וזה באמת השיטת עבודה הנכונה היום ב-AI. ולמה? כי אם אני עכשיו אקביל את עצמי לזה שאני עובד ב-GPT, אז אני לא אוכל ליהנות מהתועלות שיש לג'ימיני לתת לי. כי אני לא אעשה מנוי גם ל-GPT וגם לג'ימיני, אוקיי? ואם אני ארצה לייצר וידאו ואני אעשה מנוי רק בג'ימיני, שיש בתוכו את מודל ואו, אז כן, מודל ואו נחמד, אבל הוא מזייף מדי פעם, הוא פה מוסיף מנורה, שם מוסיף שולחן, הוא עדיין לא 100 מ-100, עם כמה שהוא באמת התפתח. ויש שם המון המון מודלים חזקים בשוק, שנורא נורא שווה לחוות אותם ולעבוד בהם, ואנחנו מכניסים אותם לתוך בורד ספייס, זאת אומרת שבאתר אחד יש לנו את כל
המודלים לעבודה, כל המודלים שרלוונטיים לנו. איך אני יודע באיזה מודל אני עובד היום? יכול מאוד להיות שמחר בבוקר ננו בננה יהיה הרבה יותר טוב מ-GPT. ויכול מאוד להיות ש-GPT פתאום יוציא איזה בשורה לעולם שלא נראתה כמוה, אוקיי? ולכן אנחנו צריכים גם להתעדכן ולעקוב בדיוק כמו שאנחנו רואים חדשות, אוקיי? אז יש לכם, במקום את יונית לוי, יש לכם אותי, יש לכם את חיים. חיים, השידור מועבר אליך. במקום שיש לכם את השדרני חדשות, יש לכם אותנו בעצם, שאנחנו האנשי קשר הישירים לכל מה שקורה בבורדספייס, לכל העדכונים, לכל החדשות בתחום ה-AI, מה יצא חדש. אני יכול להגיד לכם שמי שבקבוצה הזאת הוא באמת בין הראשונים בארץ שמקבל את הבשורות על דברים חדשים. ולמה? כי אני תמיד ערני, אני תמיד על המשמר, כל דבר חדש שיוצא אני ישר נדלקות לי מנורות, ואני אומר, אוקיי, יאללה, קדימה. איך אנחנו מביאים את זה לתחום שלנו בתור מעצבים, בתור אדריכלים, איך אנחנו מביאים את זה צעד אחד קדימה. אז בורדספייס בעצם הוא, כמו שאמרתי, פלטפורמה מרובת מודלים, ויש לנו פה 4 אופציות לעבודה. בנינו פה באמת נישות, בנינו פה את זה באמת כנישות מאוד מאוד נגישות, נישה ליצירת תמונות, נישה ליצירת מודלים תלת-ממדיים, איזשהו הדמיות כלליות לחללים, שמיום ליום זה כבר נהיה ברמת הסקטשאפ, ונישה נוספת לסרטוני וידאו. כמובן שיש פה גם את הפלטפורמה של מרקט פלייס, שמי שאין לו סבלנות לעשות בעצמו, תמיד יכול לפנות לאחד מהקריאטורים שלנו, ולהזמין ממנו עבודה, בין אם זה הדמיה, בין אם זה סרטון, או דברים שאין לנו זמן לעשות, אין לנו חשק, או אין לנו כוח, או אנחנו לא יודעים ומפחדים. אז גם לזה נתנו מענה. ואני רוצה רגע להתחיל בקנבס. הקנבס היום באמת עבר שדרוג מהמם. קודם כל, מה היתרונות בקנבס לעומת פלטפורמות אחרות, כמו GPT, כמו מודלי שפה ושיח, שעל הקנבס יש לי את הכל מול העיניים, אוקיי? אני רואה את כל תהליך העבודה שלי, סטפ ביי סטפ, בין אם הכנסתי איזושהי הדמיה גנרית ואני רוצה לתת לה רנדר, בין אם הכנסתי חלל ריק ואני רוצה להכניס בו רהיטים, אני ממש מסדר את הכל על קנבס אחד, ומתחיל לעבוד. יש לנו כמובן באתר גם סרטוני הדרכה מאוד מאוד מקיפים, של איך מתחילים ומה עושים ומתי פונים לזה ומתי פונים לזה. תוספת מאוד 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 נחמדה שהוספנו לקנבס, זה הסוכן סקטשאפ, שאנחנו נדבר עליו בעיקר היום, תכף, ואנחנו נראה מה הוא עושה. אז אתם זוכרים שלפני איזה חודש בערך ראינו שקלוד יכול לייצר מודלים בסקטשאפ, וכולם אמרו, אוקיי, אבל אין לי מנוי לקלוד, ואיך אני מתחיל לעבוד בקלוד. אז מה שחיים פה עשה, הוא באמת הביא את זה למקום שאנחנו יכולים להשתמש כבר בבורדספייס עם איזשהו סוכן סקטשאפ שמחובר מבחוץ לכל מיני מודלים שמייצרים לנו מודלים תלת-ממדיים, הן מסרטוט, הן מהדמיה, הן מתוכנית DWG. כמובן שלכל דבר כזה יש לו חוקים שלו, שאנחנו באמת גם מנסים עדיין לפענח, זה עדיין לא 100 מ-100, אבל זה איזושהי בשורה מטורפת, ואני יכול להגיד לכם שבדברים הפשוטים זה נותן לנו תוצאות פנומנליות. בואו נראה רגע, שנייה, דקה. אוקיי, בואו נראה רגע איזושהי דוגמה, אבל לפני הדוגמה, אני אדבר רגע על הנושא של עריכת תמונות וכאלה, הדמיה, איך מתחילים, איך הולכים. אז קודם כל שימו לב, יש לנו את הבורד, שזה הלוח עבודה שלנו, אוקיי? בלוח העבודה שלנו אנחנו בעצם רואים כפתורים מצד שמאל, ושורת צ'אט מצד ימין. צ'אט כמו בצ'אט GPT, כמו בג'ימיני, אנחנו נותנים הוראה, הוא מבצע. שימו לב, יש לי פה בעצם את האופציה לבחור בסוכן, אוקיי? באיזה מודל. ברגע שאני פותח את תפריט המודלים, יש לי פה מודלים של תמונות, מודלים של וידאו, ומודלים של תלת מימד. עכשיו, המלצה שלי אליכם, בתור אחד שבאמת משתמש פה וחווה את האתר יום-יום, כשזה נוגע לוידאו, יהיה לכם יותר מסודר בעין, ללכת לסטודיו וידאו, שתכף גם אני אדבר עליו,
בואו נדבר רגע על נושא התמונות. יש לנו היום שני מודלים מובילים בשוק, אוקיי? יש לנו את מודל GPT-2, ש-GPT-2 יכול להיות לנו יעיל לדברים כמו מסקצ'אפ רביט או סרטוט גנרי להדמיה פוטו-ריאליסטית. הוא יכול להיות לנו יעיל ביצירת אינפוגרפיקות, ביצירת פוסטים בעברית. כמובן שאנחנו צריכים להכניס אליו את האינפוטים ברמה הכי גבוהה שיש, על מנת שנקבל תוצאות ברמה הכי גבוהה שיש. אוקיי? לצורך העניין, אם אני אכניס עכשיו, אני עושה עלי תמונה, ואני מכניס איזושהי הדמיית סקצ'אפ, אוקיי? ואני מכניס אותה מבט, שימו לב כמה המבט הזה בסקצ'אפ מפורט, אוקיי, הכנסתי פה בעצם את כל החומרים, את כל הפריטים שאני צריך, אני שולח אותה לצ'אט, אני בוחר במודל GPT-2, ואני אומר לו, תייצר לי הדמיה פוטו-ריאליסטית לחלל המצורף, תשמור על החומרים, הקווים והפרופורציות. אוקיי, לוקח לו משהו כמו 60 שניות עד דקה וחצי לתת לי תוצאה. אני יכול להגיד לכם שאם הייתי מכניס לצורך העניין איזשהו מבט, אני רואה פשוט הרבה שפונים אליי ומכניסים מבטים כאלה מפה ומשם, ואומרים לא יוצא לי וכן יוצא לי, אז שימו לב גם למבטים שאתם שמים, כמו תמונה שאתם מבקשים מהצלם שלכם לצלם, כזה מבט תוציאו, אוקיי? בפרספקטיבה שרואים בה הכל בקו ישר, וברגע שהמבט הראשוני יהיה פיין, אז גם התוצאה שלי תהיה סופר פיין, אוקיי? לאחר מכן אנחנו הולכים לעריכות. עכשיו, כמו שהכנסתי לפה חלל מלא, יכולתי להכניס לפה חלל ריק, אוקיי? ולהתחיל להתקשקש איתו על חומרים, ולהתחיל להתקשקש איתו על רהיטים, אבל אז בעצם העבודה שלי הופכת להיות יותר מורכבת וקשה, בעיקר אם אני מתחיל בעבודה עם AI, בעיקר אם אני מתחיל לעבוד ב-AI, אוקיי? אז שימו לב לאינפוטים שאתם מכניסים, אוקיי? זה באמת אחד החוקים הכי חשובים בעבודה ב-AI. ככל שאני יותר יאכיל אותו בכפית, ככה אני אקבל תוצאה שהיא הרבה יותר רלוונטית והרבה יותר טובה לי, אוקיי? בואו נראה רגע, לפעמים עם הזום זה קצת איטי יותר בגלל האינטרנט. תן לו רגע שוב. איכשהו אני רואה שזה עושה עדיין פרוססינג מאחורה. הוא עושה? כן, זה עדיין בעבודה, אני לא יודע למה, וזה לא בדרך כלל מהיר יותר. אתה יכול לשלוח עוד אחד. החלל המצורף, תשמור על הקווים, החומרים והפרופורציות, והפעם אני אעשה אותו עם ננו בננה 2. אנחנו נעשה רגע השוואה בין המודלים ובין התוצאות. אוקיי, בינתיים, עד שאני אקבל איזושהי תוצאה, בואו רגע נתחמם על עוד איזה משהו, לפני שאני מראה את זה. דיברתי איתכם פה על המודלים של התמונות, אוקיי? ואמרתי באמת, יש לנו את ננו בננה 2, ננו בננה פרו, GPT-2, GPT-2 4K, אם אני ארצה את התמונה באיכות גבוהה יותר, אוקיי? ובנוסף, יש לנו פה גם את העורך של התמונות ואת הסוכן זוויות צילום, שהוא גם מהמם, תכף נדבר עליו יותר בהרחבה, אבל חשוב לי באמת גם לראות, אני באמת מסיק במהלך השבועות המון מסקנות מפניות שאני מקבל מכם, אז לפעמים אתם אומרים, יצא לי חלל לא קשור, ואז מסתבר שלא הכנסתם את התמונה בכלל לצ'אט. אז זה נקודה מאוד חשובה לדבר עליה. אני צריך להכניס איזשהו רפרנס, על מנת לקבל על הרפרנס הזה איזושהי תוצאה. אז שימו לב, זה לא מספיק להכניס אותו לבורד, צריך גם לשלוח אותו לצ'אט, אוקיי? זה גם משהו מאוד חשוב. כרטיסייה נוספת שנכנסה פה לסוכנים לאחרונה, היא סוכן התלת מימד. אוקיי? מה זה בעצם סוכן תלת מימד?
יש לנו פה את הסוכני תלת מימד הקודמים שהיו לנו פה כבר באתר, שזה סוכן תלת מימד, זאת אומרת, אני מכניס לו תמונה של רהיט לצורך העניין, והוא נותן לי את זה כמודל GLB, שאני יכול להכניס לתוך הדמיה בסקטשאפ או בבורד סטיילר. יש לנו מודל פה, סוכן תלת ממדי שעולה 3 טוקנים, שהוא ברמת הפירוט והטקסטורות פחות טוב מהמודל משי. מודל משי עולה 12 טוקנים, אבל אנחנו מקבלים פה כבר מודל עם חומר PBR ועם טקסטורות שהוא באמת מותאם לתמונה שהכנסנו. ויש לנו פה 2 סוכנים חדשים. סוכן הראשון הוא סוכן בלנדר. אוקיי, בלנדר היא תוכנה שהיא, על בסיסה היא תוכנה שהיא כמו סקטשאפ, אוקיי, תוכנת מידול. תוכנת מידול חינמית. אני יכול להגיד לכם, להודות ולהתוודות שאני לא עובד עליה, אבל שמעתי עליה דברים מעולים, ואני כן אתחיל להתנסות בה, אבל אני כרגע מדבר על סוכן סקטשאפ, אוקיי, ומה אני יכול לעשות עם סוכן הסקטשאפ? אז אני לוחץ על סוכן הסקטשאפ, אוקיי, ושימו לב, רגע, זה שיחות קודמות שהיו לי איתו, זה שומר כאילו את כל ההיסטוריה, אוקיי, את כל ההיסטוריה שעשיתי. שימו לב, אני הולך פה לקובץ, ואני מכניס תוכנית ב-DWG. אוקיי, בואו נראה רגע את התוכנית הזאת באוטוקאד, איך היא נראית. אוקיי, זו התוכנית שלי. שימו לב, יש פה כל דלת היא בלוק, כל רהיט הוא בלוק, הרהיטים הם על שכבת ריהוט, הדלתות הם על שכבת דלתות, אוקיי, הקירות הם על שכבת קירות, זאת אומרת שיש פה איזשהו מפרט in AutoCAD, שהוא מאוד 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 ברור. זאת אומרת שברגע שאני אביא סרטוט כזה לתוך עמוד הסוכן של סקטשאפ, אני אפילו לא צריך לרשום פה כלום, אני עושה פשוט כזה נקודה ו-Enter, יחד עם המודל התלת-ממדי. אוקיי, זה לוקח לו משהו כמו 60 שניות, אפילו פחות. בואו נחזור רגע בינתיים לפה. אוקיי, זו התוצאה שקיבלתי עם ננו בננה, למודל סקטשאפ, לתמונת סקטשאפ. לא רע בכלל. טל, תשלח שוב את ה-GPT, כי אני עצרתי אותו מאחורה, איכשהו התמונה לא הצליחה לעבור. דבר, ייצר לי הדמיה פוטו-ריאליסטית, תשמור על המקרים, פורציות. אוקיי, שימו לב, אני גם לא הולך רחוק, אני כמו תוכי, אם תחזרו על וובינרים שונים, קודמים, זה בדיוק מה שרשמתי גם בוובינרים קודמים, זה עדיין לא השתנה. שימו לב, אני חוזר ל-DWG. אז הכנסתי לו DWG, והוא הגיב לי. בדיקה לפני בנייה, זה מה שזוהה מה-DWG, דרגה A, תוכנית מובנית, שכבות, בלוקים בעלי שם, צפי לתוצאה מדויקת. נמצאו 62 קירות תקפים, קו מתאר רצפה זוהה 15 נקודות, הקירות מיושרים היטב, סיכום 62 קירות, 10 דלתות, 8 חלונות, 43 רהיטים, 67 תוויות, זוהו 18 חללים, קטגוריות, ויש לנו פה לפני ביצוע, צפה בתצוגה מקדימה. אני נכנס לתצוגה. יש לנו גם כתב כמויות הדבר הזה? הוא יוציא כתב כמויות, כן, שבוע הבא אנחנו עובדים יוציא גם בהמשך, כתב כמויות. אבל שימו לב, קיבלתי פה, אני מסתכל על התצוגה מקדימה. וזה לא עולה כסף, זה חשוב לפני אוקיי. התצוגה מקדימה. וקיבלתי את המודל הזה. אוקיי, עכשיו, עוד לא ביצעתי אותו. זאת אומרת שיש לי פה אופציה לתצוגה מקדימה לפני שאני שולח לביצוע, לפני שאני עושה אישור ובנייה. אוקיי, פה אני לא יכול לבדוק אינדיקציה של מידות, אם הוא יצא לי במידה או לא, אבל אני אעשה אשר הוא בנה. שימו לב, פה בצד יש לי פה בנייה בסקטשאפ. איפה? זה בערך 15 שניות, לא יותר. הנה. ועכשיו הוא אומר לי להוריד את זה, אני יכול להוריד את זה כקובץ DXF, IFC, OBJ, FBX, 3DS, STL, אני מוריד את זה ב-SKP,
אוקיי, ירד לי קובץ סקצ'אפ, אני נכנס אליו דרך הסקצ'אפ. אוקיי, וקיבלתי את המודל הזה. אוקיי, זה המודל שקיבלתי. בואו נתאים רגע, בואו ננסה לבדוק רגע בין המידות אם יש התאמה. אז בואו ניקח איזשהו קיר מדגמי פה. אני אעשה קו. מפה לפה יש לי 1.81 מטר. אוקיי? אני חוזר למודל סקצ'אפ. אני פה צריך לשנות את היוניטס לסנטימטרים. טל, שאלה, אתה לא יכול להעלות את ה-DWG על הסקצ'אפ ולעשות אני השוואה? יכול להכניס אותו בטח. כן, זה יהיה יותר קל. בוא נכניס אותו. מבינים, לא מעצב פנים, הוא אומר לי מה לעשות. נו, זה טוב, זה ככה חדש. אני משווה, ככה אני עבדתי פשוט, עשיתי את ההשוואות. לא, אבל הוא לא מפורק ה-DWG הזה, אז הוא קצת מעוות לי את המודל. בוא נראה רגע. אוקיי, רגע, הנה, סבבה. מכניס לך משהו שהוא לא אוטוקאד 2004? מה? לסקצ'אפ הוא מכניס לך קובץ אוטוקאד שהוא לא 2004? 2004 כן. זה פעם אי 2026. אפשר היה לייבא לסקצ'אפ אוטוקאד שהוא היה חדש מדי. בטח שאפשר. אז שינו את זה. אפשר, אוקיי. כן. אוקיי, אבל שימו לב, התוכנית פה ברמת הקירות והחלונות והמפתחים, אתם רואים? אחד על אחד, כאילו, מדהים. עכשיו, כמובן שהרהיטים האלה הם סופר גנריים, ואני יכול, הכל פה בגרופ, אוקיי, אני יכול למחוק כל דבר שאני לא רוצה, אוקיי, אני יכול לקחת מבט מפה ולהחליף את הרהיטים אחרי רנדר, וזה באמת באמת כאילו פריצת דרך הדבר הזה, אוקיי? זה מטורף. אבל הכי חשוב, טל, באמת לציין לעבור על הקובץ, על הסוג קובץ, כי אני מסתכל, יש לנו כבר יוזרים שמנסים להשתמש, אבל לא כולם מעלים את הקובץ DWG בצורה הזאת, אוקיי? ואני פחות מבין בזה, אז באמת אולי לשים דגש על מה, אם למישהו יש שאלות על איך להעלות את ה-DWG, כי באמת זה לוקח דקה, ומפה כבר תוכלו לייצא את זה לכל תוכנה שתרצו. בדיוק. אז כמו שאמרתי לפני והראיתי לכם את ה-DWG, רובכם פה כשאתם עובדים על אוטוקאד עובדים על טמפלייטים, אוקיי? לכן כבר כשאתם בונים את התוכנית שלכם, אז יש לכם את הטמפלייט עם השכבות שלכם, וכל דבר כתוב ולכל בלוק יש שם, וככה הוא עובד, מזה הוא ניזון, אוקיי? זאת אומרת, מזה הוא מבין מה הוא צריך לעשות. עכשיו בואו ננסה רגע עוד משהו. אני לוקח שנייה איזושהי סקיצה של ארון, אוקיי? סקיצה של ארון, יש לי פה תוכנית של ארון, חזית, עם מידות, אוקיי? זאת אומרת, בואו נראה את זה בגדול. יש לי פה ארון דלתות של 50, פה מדפים, גובה 2.80, רוחב 2.50, צוקל של 10, פירטתי לו את זה, נתתי לו את זה שטוח, בקובץ תמונה, אוקיי? ואני שולח לו את זה בצורה כזו, שוב עם נקודה, אפילו לא מבקש, לא... דווקא פה כן היינו צריכים לבקש. מה זה? זהו, אני עשיתי פה עדכון. ב-DWG אין צורך לבקש, כי זה נשאר. פה הוא יבין אותך, כי יש לו משימה, אבל תכף הוא ישאל שאלות. זאת אומרת, אם אתה כבר מראש תיתן לו את המידות, עוד יותר תעזור לו, הוא מבין, כי זה הולך לקלוד 4.8 בלופינג. אוקיי. כן כדאי, תכף הוא ישאל אותך שאלות. אם היית מכניס לו מראש, יש פה עדכונים, אם תעלה למעלה כבר, אז אני אסביר על הדרך שיבינו. גם ב-DWG שעשית, יש, הנה זה הדירוג, אוקיי? תחזור לדירוג רגע לפני שנגיע פה לשאלות, הנה זה. שמעלים DWG, שוב, מאוד חשוב, כי יש פה דירוג, אתם רואים? זה קיבל דרגת A. יש פה 3 דירוגים עם צבעים שונים, והמערכת כבר תגיד לכם מה לא טוב ומה כדאי לשנות. אז לזה באמת תשימו לב ואתם תקבלו תוצאות מדהימות, ממש אחד לאחד. זהו, ופה... שהעלית, אז כן, זה דיאלוג, והנה הוא כבר מתחיל להתנהל איתך, הוא שואל שאלות על הארון. אוקיי, אז בואו נראה מה הוא שואל אותי, מדובר בסרטוט חזית של יחידת ארון או ספרייה, לא בתוכנית קומה. רוחב חוץ כולל 250, גובה חוץ כולל 280, בבסיס מופיעה מידה של 10 סנטימטר, גובה צוקל או רגל תחתונה, חדרים אין חדרים, קירות לא רלוונטי, גבהים, גובה היחידה כולל 280, סבבה, פתחים אין פתחים,
ריהוט וקבועות, יחידות ארון או ספרייה צמודת קיר, ברוך הוא מתאר לי את זה בעצם. הנחות, הוא נותן הנחות, אני יכול תמיד לכתוב לו תיקונים. עכשיו, ארבעת המקטעים השמאליים, 50 סנטימטר כל אחד, מה הם בפועל? אוקיי, אז הם בפועל דלתות מלאות. מה עומק יחידת הארון? 60 סנטימטר. מה חומר גימור חזית של הארון? בוא נגיד לבן על המין. ואני רוצה לרשום לו גם היחידה השמאלית, רגע, זה השמאלית, הימנית, סליחה, היא יחידה פתוחה, ללא דלת, עם מדפים לפי המידות המצורפות. אוקיי, עכשיו שימו לב שדבר כזה מתמונה, ייקח לו קצת יותר זמן לבנות, אוקיי? זאת אומרת, זה לוקח לו משהו כמו 6 עד 7 דקות, אז אנחנו נחזור אליו בהמשך ונראה מה קיבלנו. דבר נוסף שאני אראה לכם, זה בעצם עוד איזה משהו שעשינו מקודם, שעשיתי לפני הוובינר. אני בעצם לקחתי איזושהי תמונה, אוקיי? תמונה של מבנה, בלי יותר מדי מידות, כאילו, בלי מידות בכלל בעצם, ואמרתי בואו ננסה. זה המבנה, זה התמונה שלקחתי. אוקיי, הכנסתי לו את התמונה הזאת, ביקשתי מודל תלת מימד, וזה מה שקיבלתי. אוקיי, אז בואו רגע נבין לאן העולם הולך. אני יכול להגיד לכם שהיום הדבר הזה הוא בחיתולים, אבל עוד, בואו נגיד, חודש מהיום, זה משהו שהולך לקצר לנו את החיים, אוקיי? ואני אומר את זה באחריות כי כזה, אני מבין את הקצב של ה-AI, אני יודע לאן זה הולך, וזה פשוט פסיכי, המקומות שאפשר להגיע אליהם היום. אז מה יהיה עוד מעט? בואו נגיד שלא סתם סגרו את המודל של קלוד. איך הוא נקרא? כבר שכחתי את השם שלו, פייבל. לא סתם טראמפ הכריז על סגירה. אוקיי, אז תכף אנחנו נראה מה קיבלנו פה, במודל של הארון שהכנסנו, וכמה הוא באמת זהה למידות שלנו. יכול מאוד להיות שהדבר הזה הולך לפתור לכם המון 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 בעיות עם כל מיני נגרויות, שאתם פשוט מסרטטים ידני, או מסרטטים בחזית, ואתם לא יודעים למדל את זה בתלת מימד, ובאמת זה משהו שיכול להיות לכם לעזר. כמובן שמתם לב, החזית שהבאתי היא מאוד מפורטת ברמת המידות, כמו שאני הבנתי אותו, כמו שאני גרמתי לו להבין אותי, ככה בעצם הוא שאל אותי את השאלות הנכונות, אוקיי? בואו נראה רגע עוד איזה משהו, בואו נראה מה הוא עשה פה. לא, זה משהו אחר, זה לא קשור. אוקיי. טוב, אנחנו עוברים רגע הלאה, ואני רוצה לחזור שנייה לתמונות. אז בואו נעשה רגע השוואה בין מה שהוציא לי GPT, לבין מה שהוציא לי ננו בננה. אז GPT הוציא לי את התמונה הזו, שהיא סופר ריאליסטית והיא נראית מאוד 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 טוב. וננו בננה הוציא לי את התמונה הזאת, שהיא גם אחלה תמונה, כאילו היא נראית מאוד מאוד ריאליסטית. ופה אני מגיע למקום של ניסוי וטעייה. יש לכם פה מגרש משחקים עם שני המודלים הכי טובים בשוק. תנסו את זה, תנסו את זה, תראו מה זורם לכם יותר. עכשיו, מה אני עוד יכול לעשות? אני נגיד אוהב לקחת את מודל GPT, שהוא נגיד מאוד מאוד טוב בזוויות, אוקיי? אני אשלח את התמונה הזאת לצ'אט, אני אקח את GPT, אני אגיד לו, תייצר לי תמונת תקריב על הקורסה, בזווית שבה יראו את הקמין באפקט out of focus. זאת אומרת שיהיה כזה... זה משהו שחור על המסך, אני רואה את זה פה בשני מחשבים שונים, וכנראה כולם רואים את זה, אני מתאר לעצמי, משהו למטה מסתיר. כן, אנחנו גם רואים את זה. זה מסתיר חצי יש מסך. שניים כאלה, שני ריבועים. כן, הנה זה יורד עכשיו חלק, אבל עדיין עוד קצת. יש עוד אחד בפינה למטה. ממש עוד פינה אחד. למטה, עכשיו ועכשיו עלה למעלה. יש איזה דברים שמסתירים, כן, זה משהו קורה פה, לא יודע, כמו איזה ג'ינס. אוקיי, עכשיו סבבה? יותר
עדיין יש. מעלה רואים את למעלה המסך גם. הראשי, זה הכי חשוב. כן, בראשי זה בסדר, אתה יכול להמשיך כרגע, בסדר. מעולה. תודה, תודה חיים. בבקשה. אני מודה לך מאוד על האישור. בכיף. אוקיי, אז שימו לב, קיבלתי את התמונה הזו. אוקיי, קיבלתי כזה עוד איזשהו מבט. זאת אומרת, גם אם אתם מוציאים הדמיות החוצה היום, ומשלמים הרבה כסף למבט, אתם יכולים לקחת את המבט ולהוציא ממנו עוד מבטים. יש לנו פה גם את סוכן הזוויות, שולח לצ'אט את התמונה, הולך לסוכנים, סוכן זוויות צילום, ויש לי פה בעצם את החלל. אני יכול לכוון זווית, אני יכול ללחוץ שמאל, ימין, 90 מעלות. קחו בחשבון שתבחרו זווית שכן הוא יכול לתרגם ממנה את האלמנטים. אפשר גם לקרב עם הגלגלת. אני עושה שלח. ואני אקבל את התוצאה הבאה. שימו לב איזה יופי, איזה עקביות לחלל. אוקיי, מדהים, איזה רמה של תמונה ברמת רינדור שהוא לא פחות טוב מ-3D Max בעיניי, כי נראה מדהים. אתה משתמש בזה גם אחר כך להעביר את זה לוידאו? או שלא כן. צריך? זה תלוי באיזה מודל וידאו אני משתמש, אבל תכף נדבר גם על זה. אני רואה שיש פה גם נכנסו פה הרבה אנשים שניסו לעשות וידאוים, ולא כל כך צלח להם, אז נורא נורא חשוב לי לתת פה רגע דגש תכף על הוידאו, של איך עושים, ומה עושים, ומתי עושים, ובמה בוחרים, כאלה שגם לא השתמשו הרבה זמן. תצורה. טל, יש משהו קטן שהוספתי. עדן, שלום! מה קורה, עדן? אני רוצה שתראה אותו רגע. שלום, שלום. גגעתי. כן, חיים, גם מה? אני מאמי שלי. אפשר, הכי אתה רואה איך ספונטני. כתוב by chat GPT אז אם תיתן כן. דאבל קליק, אפשר לכתוב מה שאתה רוצה, זה משהו אוקיי, קטן. אז בוא נגיד, אנחנו שאינגריד יכולים ביקשה, להיכנס לזה ולכתוב זה- מבט תקריב, אנחנו יכולים כן. ממש כאילו לעשות אפשר- לנו כן, כן, מה שרוצים. מבט צד, לתת פה מיפוי לכל דבר. אוקיי, עוד הבדל קטן לגבי GPT וננו בננה. אוקיי, הבדל של מודבורדים. זאת אומרת שאם אני עכשיו אשלח את התמונה הזאת למודל GPT, אוקיי, ואני אבקש ממנו, תייצר לי לוח השראה לחלל, עם חומרים וטקסטורות ואווירה. אוקיי, אז אני אקבל איזשהו משהו אינפוגרפי. אוקיי, זאת אומרת, אני אקבל כזה את התמונה של החלל, אני אקבל כל מיני חצים, אני אקבל כזה חומרים עם שמות, אוקיי? וזה מה ש-GPT יוציא לי, כשאני אבקש ממנו איזשהו מודבורד, איזשהו לוח השראה, אוקיי? כל הדבר הזה באמת משמש אותנו לרמת הפרזנטציה, אוקיי, אל מול הלקוח. אז מיד נראה מה נקבל. בואו נראה איך הוא מתקדם. GPT עייף היום, סקצ'אפ. אני אחליף לו ספק, תכף. הנה, הוא הוציא אותו. אבל. אוקיי, אז שימו לב, זה מה ש-GPT הביא לי. אתם רואים, הוא נתן לי פה באמת גם כיתוב, אלגנטי, מינימליסטי, חמים, עמוק, מאוזן, על זמני, נתן לי פה כל מיני פריימים מגניבים כאלה, מאוד מאוד נחמד. אוקיי, אבל אם אני עכשיו אקח את החלל הזה למודל ננו בננה, ואני אבקש ממנו את אותו דבר, תייצר לי לוח השראה לחלל, עם חומרים, אווירה וטקסטורות. אוקיי, אז אני אקבל משהו שהוא נראה קצת אחרת, גם בלייאוט שלו, גם בפריסה שלו. זאת אומרת שכשאני מבין מה כל מודל נותן לי, אני גם יודע לעבוד בצורה יותר חכמה. אוקיי, ואני יודע גם לענות על הצורך של מה אני צריך להביא ומתי. אוקיי, אז זה מה שקיבלתי מננו בננה. אוקיי, אתם רואים משהו שהוא יותר כזה חומרי, פחות אווירה של החללים, אוקיי? יותר חומרים, יותר זורק לי טקסטורות, והוא גם לא רע בכלל בעברית, זאת אומרת, אני יכול לקבל פה בעצם איזשהם שתי לייאוטים, מה גם שתמיד אני יכול להכניס איזשהו רפרנס יחד עם זה, ולבקש את זה על בסיס הרפרנס. בעצם תראו איזה יפה זה נראה כשאני עובד על בורד, תראו איזה יפה זה נראה כשאני עובד בלוח, שהכל מול העיניים שלי בתור מעצב, זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. זאת אומרת, זה גורם לי לרצות להמשיך. עכשיו,
איך אני לוקח את כל הסצנריו הזה, והופך אותו לאיזשהו סרטון וידאו מגניב? אז לפעמים אני צריך כמה מבטים, לפעמים אני צריך רק מבט אחד, וזה נורא נורא תלוי באיזה מודל אני משתמש, אוקיי? לפעמים אני צריך וידאו לפרזנטציה, לפעמים אני צריך וידאו לרשתות, לפעמים אני צריך וידאו עם קצת יותר ערך מוסף ועניין, לפעמים אני סתם רוצה להראות ללקוח איזשהו סיור. אוקיי, עכשיו ברמת הסיור בחלל, אני שוב אומר, ואני תמיד אומר את זה, אם אני רוצה לעשות סיור בתוך הבית, אני לא מכניס תמונה של המטבח, הסלון, החדר שינה, המרפסת, החדר החצה, ואומר, תעשה לי סיור בבית, כי הוא לא יודע את החיבורים, אוקיי? אני כן אכניס, נגיד, זווית כזאת וזווית כזאת, שיש ביניהם איזשהו הקשר, ואני אבקש איזשהו מעבר מצלמה, אוקיי? אבל ברמת הסרטונים, אני יכול באמת לייצר סרטון שהוא קונספטואלי, או שאני יכול לייצר סרטון, מצלמה. אז לצורך העניין בואו ניקח את התמונה הזאת ואני אוריד אותה למחשב, אוקיי? ואני אקח גם, לא, בואו נתחיל מזה. אני פותח לי רגע עוד בורד. אני הולך לדף הראשי של בורד ספייס ואני נכנס לסטודיו וידאו, אוקיי? פה אני בעצם מייצר את הסרטונים שלי. עכשיו, בואו נדבר רגע על מודלים של וידאו. וידאו היום הוא באמת לא כמו תמונות, זאת אומרת, וידאו עולה קצת יותר טוקנים, וידאו הוא לוקח טיפה ליותר זמן לייצור מתמונה, אוקיי? בואו נראה איך כל הדבר הזה עובד. שימו לב, יש לי היום פה רשימה באמת של מודלים, של וידאו, המודלים הכי מתקדמים היום בשוק, אוקיי? עכשיו, יש לנו את המודלי קלינג. להגיד לכם את האמת, מתוך קלינג, מודל קלינג 3, אחד המודלים הכי חזקים שיש, אוקיי? גם ברמת העקביות של התמונה, גם ברמת התנועות מצלמה, וגם ברמת האיכות של הסרטון, מודל מעולה. אחריו, יש לנו את קלינג O1, שהוא גם מודל נחמד, אבל בואו נגיד שזה כמו להיות עם אייפון 15 ואייפון 17, אוקיי? זאת אומרת, קלינג 3 הוא הרבה יותר מתקדם. יש לנו שני מודלים של גוגל, אחד נקרא VEO 3.1. VEO 3.1 הוא אחלה מודל, הוא מודל זול, הוא מודל מהיר, הוא לא עולה הרבה טוקנים, אבל קחו בחשבון שלפעמים הוא יכול לזייף לכם פה בכיסא, פה להוסיף מנורה, פה להחסיר דבר, והוא יכול לעבוד יותר בסגנון סרטון של פריים ופריים. זאת אומרת, אם אני רוצה נגיד מיום ללילה, אם אני רוצה נגיד ממצב בנייה למצב שלם, ויש לנו גם את ג'ימיני אומני, שהוא המודל המשודרג של גוגל של VEO, מודל שהוא גם די עקבי, יחסית גם זול, גם לא לפעמים יש דעה משלו, ברמת ההחלטיות. גרוק וידאו הוא מודל לא יקר, הוא מודל שאפשר באמת להכניס בו כמה תמונות, יותר משתי פריימים, אבל שוב, חשוב לשמור על אותו חלל, אוקיי? ויש לנו את המודל פרימיום, שהוא סידנס, וסידנס הוא מודל שלא בא לשחק משחקים, אוקיי? סידנס הוא מודל מדויק, נכון, ברור לעבודה, אוקיי? ואם אתם עוקבים אחרי באינסטגרם, אז כל הסרטונים שאני עושה לאחרונה, זה רק עם סידנס, אוקיי? הוא עולה לא מעט, אבל יחסית להפקה שאנחנו עושים, זה יכול לחסוך לנו אלפי שקלים. איך יודעים כאן מה העלות של כל תוכנה? אני מיד אגיד. אז בואו נתחיל רגע ולדבר על קלינג 3. שימו לב שבכל מודל וידאו, יש לי את בחירת המודל, ויש לי פה את האופציות עבודה של המודל. זאת אומרת שאם בחרתי בקלינג 3, יש לי פה אופציה של תמונה לוידאו, שפה יש לי אופציה להכניס פריים התחלה, פריים סיום, או רק פריים התחלה, ופרומפט, והאופציה השנייה היא מולטי שוט. כשאני עובד על קלינג 3, אני לרוב עובד על מולטי שוט, ואנחנו עובדים על תמונה אחת. זאת אומרת שאני אכניס לו עכשיו את התמונה שיצרנו, אוקיי? ושימו לב, הכנסתי תמונה, עלות היצירה שלי לסרטון כרגע היא 30 טוקנים,
אוקיי, עכשיו, ברגע שאני אוסיף שוט אחד, זה נשאר ב-30 טוקנים. עם סרטון בשוט אחד, אין לי מה לעשות, אוקיי? ברגע שאני אוסיף עוד שוט, זה עולה ל-36 טוקנים. זאת אומרת שהמינימום טוקנים, המינימום שוטים שאני צריך בקלינק 3 מולטי שוט, הוא מינימום 4 שוטים. 4, סליחה, שוטים. אז אני מתחיל פה ב-72 טוקנים לסרטון במולטי שוט. אוקיי? מה זה חוסך לי? זה חוסך לי זמן עריכה, זה חוסך לי לייצר כמה סרטונים במודל אחר ולחבר אותם, ובסופו של דבר במצטבר זה יוצא אותו דבר. עכשיו, יש לי פה גם את איכות הסרטון. בוא נגיד שאם אני רוצה להעלות סרטון לאינסטגרם, ואני רוצה שהוא יהיה איכותי, אז אני לא אעשה 720, אני יכול לעשות 720 ואז לעשות upscale, אבל זה גם יעלה לי טוקנים, אוקיי? אז אני יכול לעשות פה 1080, ואני אקבל סרטון של 12 שניות, ואני יכול לבחור את יחס המסך. האם אני רוצה שהוא יהיה 16:9 לרוחב, האם אני רוצה שהוא יהיה 9:16 לאורך, וזה באמת תלוי לאן אנחנו רוצים את הסרטון שלנו, כי אם אנחנו נרצה אותו לרשתות, אז אנחנו נצטרך 9:16 לאורך, אוקיי? שלב הבא, אחרי שבחרתי איכות, מספר שוטים ויחס מסך, אני הולך לתאר את הרעיון ואכתוב לך פרומפט, אני כותב פה מה אני רוצה שיקרה בסרטון. אני אומר לו כזה דבר, סרטון עם מעברי מצלמה, תקריבים על חומרים, קצת זום אין, זום אאוט, אני רושם לו גם קצת רמפינג, רמפינג זה כזה אפקט שהוא זז מהר ואיטי, ואני עושה שלח. המערכת כרגע כותבת לי את הפרומפטים לכל שוט. זאת אומרת, היא לוקחת את התמונה, היא לוקחת את הבקשה שלי, ומפרקת אותה לשוטים. אוקיי, שימו לב, התמלא לי באופן אוטומטי כל שוט, אני יכול גם לערוך כל שוט, זאת אומרת, הסרטון יתחיל ב-Extreme Close-Up Pushing on the Cream Curved Armchair Fabric, זאת אומרת, יתחיל על הבד של הכורסה, וה-Slow Zoom In on the Black Round Coffee Table. זאת אומרת, זה סרטון שבעצם ממחיש לי פה רהיטים ואווירה, פחות ציור ותנועה של כל החלל. ברגע שבחרתי, אני עושה שלח ליצירה, והוא שולח את הסרטון לביצוע. סרטון יכול להגיע עד, נגיד, יגיע תוך 8 דקות, 7 דקות, לא יותר מזה, אלא אם כן יש עומס על כל המודלים. בואו נראה דוגמה לסרטון שיצרתי בקלינג מולטי שוט. אוקיי, אז אני מראה לכם רגע דוגמה. אוקיי, זה סרטון שנוצר מתמונה אחת של הדמיה של חלל, אוקיי? הוא יצר לי פה שוטים, הוא עשה לי פה את כל העבודה של העריכה, זאת אומרת שאני יכול אחר כך לייצר סרטון נוסף של אותו חלל בכל מיני וריאציות שונות, ואז לחבר אותם ביחד, או פה בחיבור סרטונים, או לצורך העניין בקפקט קנווה או כאלה. מודל נוסף שאני מאוד מאוד אוהב לעבוד עליו הוא סידנס 2. סידנס 2 הוא מודל פגז, הוא מודל שלא מזייף, לא מפספס, אוקיי? ואני יכול להכניס לו המון רפרנסים, זאת אומרת משהו כמו 7 רפרנסים, אבל איך אני בעצם מתחיל לעבוד עליו? זאת אומרת שאם אני צריך קודם כל לדעת איזה סוג של סרטון אני רוצה, אוקיי? האם אני רוצה סרטון, בואו ניקח רגע דוגמה, אני העליתי לאינסטגרם בימים האחרונים סרטונים כאלה של כל מיני סרטוני תדמית כאלה, מגניבים, אז בואו ניקח נגיד סרטון יום בחיי, עשיתי היום סרטון יום בחיי, אז יש לי... ראיתי את זה היום. מה זה? ראיתי את זה היום, מקסים. תודה. אז זה, למי שלא מכיר זה האתר שלי, אוקיי, באתר שלי אני מכניס פה גם כל מיני פרומפטים ודברים, אם אתם תיכנסו לאתר ותלכו לכרטיסיית סידנס 2, אתם תוכלו לראות פה דוגמאות,
וממש מדריך איך לעשות את זה. אז יש פה כרגע שתי סוגי סרטונים, יש פה את הסרטון יום בחיי, ויש פה את הסרטון אדריכל החזון, שזה שני סרטונים שהטמפלייט שלהם הוא מאוד מאוד ויראלי היום ברשתות החברתיות. ברגע שאתם הולכים פה לפרומפט, זה לוקח אתכם לגרסה של אישה, או לגרסה של גבר. זאת אומרת שאני עושה העתקה, ויש לי פה את הפרומפט. חוזר לבורד ספייס, לסטודיו וידאו, אוקיי? הולך לסידנס 2, ובוחר פה באופציית רפרנסים. יש לי פה ברפרנסים תמונות עזר. כשאני אלחץ על התמונות, אני אכנס למאגר התמונות שהכנסתי, ואני יכול להכניס לפה תמונות נוספות, פה בפלוס, ואני אכניס לפה נגיד איזה שתי תמונות שלי. חשוב מאוד שהתמונות שאתם מכניסים יהיו איכותיות, יראו אתכם כמו שצריך, את הפנים שלכם. אז בואו נכניס שתי תמונות שלי. לא צריך פה תמונה של חלל, אוקיי? כי אנחנו מדברים פה על כל מיני סיטואציות שונות שהוא ממציא בעצמו, ואני מדביק פה את הפרומפט. שימו לב שלפני זה אני בודק, אני עושה על 720, אורך הסרטון בגג 15 שניות, כי זה סרטון שצריך לראות בו משהו, ואני אבחר ב-9:16, שלח ליצירה. ברגע שהוא כותב לי לפעמים שהפרומפט לא יכול לעבור 2500 תווים, אני יכול ללכת רגע לחברנו הטוב, הצ'אט, להכניס לו את הפרומפט, ולכתוב לו יש ריבועים שחורים על המה. שהפרומפט לא יעבור 2000 תווים. אוקיי, אז הוא כותב לי פרומפט חדש. אני אתקן את זה באתר, שהוא יהיה כבר זה הפרומפט של 2000 תווים. אני עושה קופי, חוזר לבורד, מדביק את הפרומפט החדש, שלח ליצירה. אוקיי, ואני ממתין עד שהסרטון שלי יהיה מוכן. כרגע אתם רואים פה, אני רואה את הסרטונים, מייצר לי שתי סרטונים כרגע. אוקיי, שתי סרטונים בעבודה. בואו נחזור רגע בינתיים למודל שלנו של הסקטשאפ. אז אתם זוכרים, אני מתזכר לכם רגע, הכנסתי איזשהו מבט של סרטוט חזית של ארון, ביקשתי, נתתי לו הוראות, והנה המודל סקטשאפ מוכן, אני עושה הורדה, אני פותח אותו בסקטשאפ, אוקיי, וזה מה שקיבלתי. בואו רגע נבין אם הוא התאים את עצמו למידות, אני אעשה פה יוניטס. חיים, דרך אגב, תרשום לעצמך, צריך לסדר את זה שהוא יביא את זה בסנטימטרים אוטומטיים. אוקיי, אז הגובה שלי היה 2.80, והגובה שקיבלתי הוא 2.80, העומק שביקשתי היה 60, וקיבלתי עומק 60, יש לי פה דלתות, כל פה בגרופ, זאת אומרת אני יכול לפרק את זה, אתם רואים, יש לי פה את כל הפנים, ואז להוסיף לזה פשוט דלתות, זה מדהים, אוקיי? בנגרות, זאת אומרת אני יכול לדחוס פה עכשיו על שטחים, להתחיל לשים חומרים, לקחת את המבט הזה ולרנדר אותו, אוקיי? פשוט מדהים, אוקיי? זה באמת, אין לי מילים לדבר הזה. בינתיים עד שהסרטונים יהיו מוכנים, הנה אחד כבר מוכן, הראשון, אז בואו נראה איך הוא יצא. אוקיי, תבינו שהדבר הזה מתמונה אחת בלבד, אוקיי? ותראו איזה איכות טובה יש לסרטון הזה. כמובן שאם אני ארצה להעריך אותו עוד טיפה, אז אני אעשה סרטון נוסף של אותו חלל, של עוד 15 שניות, יחבר אותם ביחד, יוסיף לזה איזה שיר נחמד, ויש לי תוכן לעלות, יש לי משהו לשלוח גם ללקוח, כולם מרוצים, כולם מאושרים וכולם שמחים. אני רוצה להראות לכם איזה משהו שה-AI נורא עזר לי בו.
היה לי איזה פגישת נגרות לפני כמה ימים, הלכנו לבחור ארונות, ובעצם מה שעשיתי, בניתי בסקצ'אפ את הבסיס של כל הארונות, אוקיי? ויצרתי איזשהו גיליון מאוד מאוד בסיסי בקנווה, סתם כדי שיהיה לי מה לקחת איתי. זה לקח לי משהו כמו רבע שעה. הכנסתי את המודל של הארון, ביקשתי רנדר, אחר כך הכנסתי אותו פתוח, בלי הדלתות, וביקשתי שיכניס לי פה כל מיני בגדים. לקחתי את זה גם לארון נוסף, לארון כניסה, אוקיי? ארון כביסה, וקיר טלוויזיה. כל זה התחיל ממשהו מאוד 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 גנרי בסקצ'אפ, אוקיי? עכשיו יש הבדל בין לבוא ללקוח עם דבר כזה, לבין לבוא ללקוח עם סתם סקצ'אפ פתוח, וזה באמת סופר הרשים את הלקוח, זה עזר לו להגיע להחלטה, זה עזר לו לסגור מחירה, זה עזר לו לסגור את כל הארונות בבית, וזה באמת היה מדהים, כאילו לא היו שם יותר מדי לבטים, קיבלו משהו כאילו סופר, ועפו על הטיול, מה שנקרא. בואו נראה את הסרטון השני של יום בחיי, הנה הוא מוכן. אוקיי, מדהים. כמובן שצריך להוסיף לזה איזשהו שיר, זה מנגינה, אבל ממש ממש מגניב, כאילו, לעשות כזה דבר. לפני כמה שבועות זה היה כמעט בגבול הבלתי אפשרי, היום זה באמת יושב על מקום מאוד מאוד קל, פשוט ונוח, אוקיי? אני יכול גם להשתמש בסידנס ליצירת תרחיש נוסף של סרטונים, זאת אומרת שאם אני חוזר עכשיו לפה, לבורד שלי, אני הולך לאותו חלל, ונגיד אני רוצה עכשיו לשלוח לצ'אט את התמונה הזאת. שוב פעם יש את הכחול הזה. למה זה? ממה זה נוצר? בואו ננסה רגע לעצור את זה אולי דקה. זהו? זהו. כן. עלה למעלה שוב פעם, סבבה, אתה יכול להמשיך. לא, יש איזה 4 כאלה פה. כן, יש 4. כן, אבל לא מפריע כרגע, אתה יכול כן. זה בסדר. אנחנו נבקש ממשטרת הזום לתפוס אותם אחר כך. אוקיי, אז שוב אני אומר, אני חושב על איזשהו רעיון לסרטון, לדוגמה לוקח את התמונה הזאת, פותח אותה במודל GPT, אומר תייצר לי את התמונה הזאת כסקיצה צבעונית בצבעי פרון, אוקיי? בואו נראה רגע קצת שאלות, תכף אני אענה קצת על שאלות. אני אומר, חיים, תלשין על הסוכן של GPT-2 היום. כן, הוא מאוד איטי היום. אני חשבתי להחליף לו ספק, אבל זה כנראה משהו רגעי. אתם מבינים את זה? אין באתרים אחרים, שככה מישהו יחליף לכם ספק בשנייה. לכו תשלחו מייל לאתרים אחרים, עד שיענו לכם 2.5 שבועות. שתדעו לכם שמזה על הצורך, כן? אוקיי, אז הנה קיבלתי את זה בסקיצה של צבעי פרון, אוקיי? ואני יכול עכשיו לקחת את זה ל1,001 מחוזות, להגיד לו, תשים לי את הסקיצה הזאת על שולחן עם צבעי פרון ליד, אבל הרעיון הוא כזה, אני לוקח את התמונה הזו, אוקיי? אני לוקח את התמונה הזו, בגלל שאני מייצר את הסרטון הבא בסידנס, ואני צריך פרומפט קצת יותר מורכב, קחו בחשבון שכותב הפרומפטים הוא באמת מעולה, אבל הוא מוגדר לדברים מסוימים, וברגע שאני רוצה לשבור את תקרת הזכוכית, אני כן אלך לצ'אט GPT, אני אכניס לו את 3 הרפרנסים, זאת אומרת, אני אכניס לו תמונה של הדמות, אני אכניס לו תמונה של 2 החללים, החלל הזה והחלל הזה, ואני אגיד לו, תכתוב לי פרומפט לסרטון שבו מעצב, מצייר את ההדמיה, והיא מתעוררת לחיים, שיהיה אפקטים,
שיהיה סיור בחלל הריאליסטי. אוקיי, אז יש לי פה דמות, יש לי פה תמונה של סקיצה, יש לי פה תמונה של ריאליסטי, זאת אומרת, יש לי פה 3 מצרכים למתכון, והמצרך הרביעי הוא פרומפט, אוקיי? אופן ההכנה, הולך לבורד ספייס, סידנס 2, רפרנסים, תמונת עזר, לוקח תמונה של הדמות, לוקח תמונה של החלל המצויר בצבעי פרון, אוקיי, 1, 2, ושם. רגע, איפה התמונה השלישית? לא הכנסתי אותה. לוש. שלח 3 תמונות. יש לי פה דמות, יש לי פה סקיצה, יש לי פה ריאליסטי. עוזר לצ'אט, הנה הפרומפט שהוא כתב לי. מדביק אותו פה, בוחר איכות, בוחר אורך, בוחר אספקט ריישו, 9:16, שולח ליצירה. הפרומפט לא יכול לעבור 2500 תווים, תעשה לי אותו עד 2000 תווים. חשוב להדגיש שיש לנו גם את צ'אט GPT בתוך בורד ספייס, למי שאין מנוי ב-GPT ורוצה להשאיר את הכל, אז אותו GPT נמצא גם שם. בדיוק. אוקיי, אני שולח שוב ליצירה, זה לא שלח לי מקודם, והנה הסרטון נשלח להכנה. בינתיים עד שהסרטון מסתיים, בואו נענה קצת על שאלות, אני רואה שהצטברו פה קצת שאלות. אוקיי, אז בואו נראה. איך פתחת את הסוכן? דבי, את עדיין על השאלה או שהבנת? הבנתי, תודה. מהמם. מה לגבי רביט? זה מתאים גם לרביט? מתאים. כן. אז אנחנו כל הזמן צוחקים על זה שכל דבר שיוצא חדש, כולם שואלים, זה עובד לרביט? זה עובד לרביט? זה עובד לרביט? עשית אז כן, חולצה עובד. כזאת, נכון? זה מתאים לרביט, יש לך זה מתאים טישרט. לרביט. פעם חיים עשה לי תמונה עם חולצה, כן, יש גם ברביט. אז כן, אפשר להוריד קובץ OBJ וזה יורד לרביט. העניין הוא שאני באמת מנסה להבין את ההייפ של השאלה על אם יש את זה ברביט. הרי רביט זו תוכנה שכבר מסרטוט הופכת את זה לתלת מימד, אז כאילו אני כאילו לא מצליח להבין את אוקיי. איך הוא יודע מה גובה הקירות? ברגע חיים, אני רואה שנתת פה עבודה. כן, לגמרי. אוקיי, אז ענית לרבקי, נהדר. אם אין לי תוכנת סקצ'אפ להחזיר אליה את המודל, אני יכולה לערוך את המודל בבורדספייס ולהעסק כסרטון, או להראות ללקוחות דרך בורדספייס. אז קודם כל, חיים בדיוק בונה עכשיו לבורד סטיילר, איזושהי אופציה להכניס לשם גם קבצי סקצ'אפ, נכון? אז כן יהיה אפשר להכניס את זה לבורד סטיילר, ולהתחיל לעבוד כבר שם על זה, בתוך האתר. תכף אני אראה גם קצת מהבורד סטיילר. יפעת הלל שואלת שאלה שלא נשאלה, מה לגבי רביט? אז הנה חיים מנס מתאים גם לרביט. יש אפשרות להכניס סרטון קיים מסקצ'אפ, זאת אומרת שאם אנחנו מצלמים סרטון בסקצ'אפ של סצנות, אנחנו יכולים להכניס פה, האמת שטרם ניסיתי לקחת סרטון מסקצ'אפ וכביכול לרנדר אותו כווידאו, אבל לדעתי אפשר להכניס לפה וידאו, אני לא יודע ברמת צריך לבדוק את זה, שאלה מעניינת לאה, אני אבדוק את זה. בואו נראה מה ההבדל. לא יצא לי לענות. טל, אני בדקתי את זה. אוקיי. זה עובד כמו שכתבתי, אתה יכול לעשות את זה אם הסרטון הוא עד 15 שניות, אם תלך לסידנס, ברפרנסים, אתה בסידנס, יש לך וידאו ייחוס בדיוק, אתה מעלה, אבל זה עובד טוב יותר בגוגל אומני, ג'מיני אומני, זה עובד טוב יותר. אוקיי, אני אבדוק את זה ואני אשלח לכם אפילו סרטון על זה. מה ההבדל בליצור סרטון בקנבס לעומת בסטודיו? בסטודיו זה הרבה יותר נוח, יש לך פה ממש את הממשקים,
את הכותב פרומפטים, את הרזולוציה, את המשך סרטון, זאת אומרת, זה נבנה במיוחד לסרטונים. ענת אומרת שיצרה סרטון עם תמונות וסרטונים, באמת ג'ימי, אוקיי, ניסתה, מהמם. אוקיי, וזהו, זה השאלות להיום. אם יש לכם עוד שאלות, זה הזמן. ולפני שאנחנו רואים את הסרטון שיצא לנו ומסיימים, אז אני רגע אחזור לדף. יש לי שאלה, עד שזה כן. עולה. אם אני עובדת בלאוט של סקצ'אפ, שזו תוכנה סופר מעצבנת, אני לא יודעת אם אתה עובד איתה או לא, יש לזה היום תחליף, כי היא מחרפנת לי את המוח. תראי, יש היום אתר שנקרא ריון, זה כזה קצת, איך כותבים את זה? זה לא כזה קשור, אבל אני אראה לך רגע אותו. זה אתר שנקרא ריון, ככה, R-A-Y-O-N, אוקיי, והוא כאילו סוג של אוטוקאד בלי אוטוקאד, זאת אומרת, אפשר לסרטט בו לייאוטים, יש בו כל מיני בלוקים מגניבים. לא הבנת. מה? אני מדברת על הלאוט של סקצ'אפ. נו, הלאוט של סקצ'אפ זה התוכנת פרינט של הסקצ'אפ. אני יודע מה את מדברת. אוקיי. אז אני אומר, אני משתמשת בזה כדי ליצור בעצם מצגות של נגרות. אז תעשי את זה בקנווה. אוקיי. זאת אומרת, כמו שאני נגיד עכשיו לקחתי לקנווה את הדברים שכביכול רינדרתי, אוקיי, אני ממש עושה מצגת, אני מוציא בסקצ'אפ את המבט בפרלל פרוג'קשן, שטוח, ב-view. נכון, אוקיי? אבל זה בעצם לא מתפקד פה כמו X-Ray, זאת אומרת, אם אני עשיתי שינוי בסקצ'אפ, אני צריכה שוב לעשות פרינט סקרין ושוב להעביר את זה. נכון, כי זה כקובץ תמונה, כי את נועלת את זה. כן. אני לא שמתי לב, עבדת בקנווה לא דרך הבורד ספייס, נכון? לא דרך המורספייס. בואו נראה רגע מה יצא לנו, קצת עשתה לי קצת פנים מוזרות, אבל שימו לב, איזה יופי. וואו, מסרטוט מהמם. לסיור בחלל. אוקיי, אני יכול לקחת את זה לתוכנת עריכה, להאט אותו קצת, אבל באמת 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 מדהים. אוקיי? אז אפשר להוציא באמת, תראו, הכל התחיל ממבט של סקצ'אפ, אוקיי? שתבינו כמה כוח יש לדבר הזה, אוקיי? עזבו שזה מעבר לזה שזה יכול לייעל אתכם, זה מקצוע, אוקיי? אפשר לעשות עוד נישה בתחום שלכם, במה שאתם עושים, של יצירה של תוכן, יצירה של סרטונים, וזה באמת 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 מדהים. לסיום, אני אראה רגע את הבורד סטיילר. חיים, אתה רוצה לדבר קצת על הבורד סטיילר שנייה? אני רוצה רגע לשאול, טל. כן. ראית שיש איזה סוכן שחוץ מהסקצ'אפ שנקרא בלנדר, אני לא מכירה את זה, אבל אני שאלתי גם בצ'אט, אבל כנראה לא ראיתי את השאלה, מה לגבי הום סטיילר? אפשר לעשות לזה גם סוכן? תראי, בגדול, בהום סטיילר את יכולה להכניס קבצי סקצ'אפ. אז אני לא ידעתי. כן, את יכולה להכניס קבצי סקצ'אפ, אז אם את מוציאה קובץ סקצ'אפ מפה, את יכולה להכניס אותו להום סטיילר. או לא, OBJ. אני פשוט פחות עובדת עם הסקצ'אפ, אני יותר עובדת עם ההום סטיילר, אני רוצה אז את לחתוך יכולה לי את להוציא אותו כאילו המידול ב-OBJ. בהום סטיילר. מה? את יכולה להוציא אותו או ב-OBJ או ב-SKP, וממש להכניס אותו כאילו לתוך המאגר רהיטים שלך הפרטי בהום סטיילר. לא, התכוונתי, כמו שהראית שאתה בונה מודל, שהכנסת DWG ובנה לך מודל של תלת מימד. כן. אז בגלל זה אני אומר, את לא יכולה, זה ברמת הרהיט, ברמת הנגרות סבבה, ברמת התוכנית, אין לך מה לעשות עם זה בהום סטיילר. זאת אומרת, זה מודל שלם את מקבלת, זה לא, הרי בהום סטיילר הקירות וזה, כל דבר הוא לגופו, זה כמו שנגיד יש פה עכשיו את הבורד שלנו, אוקיי? שאני נגיד יכול להכניס תוכנית ואז לסרטט עליה, ולייצר איזושהי סוג של הדמיה, אז פה אנחנו כן עובדים על איזה משהו שאנחנו כן נוכל להכניס לפה את המודלים שיוצאים לנו, ואז לראות אותם פה, ולמדל פה נגרויות, ולהחליף פה חומרים,
וזה נגיד חיים עובד על זה נורא נורא זה קשה. כבר באוויר, ממש עוד דקה אתה תרפרש שזה יהיה לך. זאת אומרת, כבר אפשר להוריד את המודל שאתה בונה פה בקובץ SKP או בקובץ לרביט, אוקיי? וגם לא, אבל אנחנו עובדים. השאלה היא אחרת. השאלה אם עכשיו נגיד יצרתי קובץ, אם יצרתי קובץ SKP בסוכן סקצ'אפ, האם אני יכול להכניס אותו, לייבא אותו לפה? כרגע לא, עדיין לא. אוקיי. אז אבל אנחנו מה נבדוק שכן, את אתה יכול, האופציה. כן, אבל הפוך כן, אני מתאר לעצמי שאפשר לעשות את זה, אנחנו נכניס את זה. מעולה. אוקיי, אז יש לנו גם כמובן בתוך האתר את הבורד סטיילר, שהוא ממשק שמייצר לנו הדמיות, המחשות לחללים, אנחנו יכולים לרנדר ממנו, אנחנו יכולים לרהט מפה, אנחנו יכולים לייצר פה ריהוט משלנו, מתמונות, אוקיי, עם אותם הסוכנים שיש לנו בתוך הקנבס. אם אני אכנס רגע לרהיטים שלי, אז יש פה כל מיני רהיטים שכבר עשיתי בעבר. אוקיי, נגיד זה עשיתי מתמונה. יש פה גם איזה ספה אתה יכול שעשיתי. להראות לנו דוגמה איך עושים את זה? כן, טל, תתחיל מההתחלה, כי אני הכנסתי גם אוטומציה עכשיו, זאת אומרת, יש אוקיי. אפשרות גם להעביר קווים וגם לנסות לבד, לתת למכונה. אז אתה רוצה להראות רגע את האוטומציה? כי אני לא מכיר אותה אם הכנסת אותה עכשיו. אני באמת לא מסתדר פה עם זום, אתה יודע, אתה מכיר אותי, אני אוהב סבבה, לדבר בסדר, במסך. בסדר. אז בואו ננסה רגע. ואולי תנסה רק לעשות ניתוק ולהתחבר שוב למסך שלך, אולי הפס הכחול ייעלם. בואו נראה איך ש- רגע. אז אני נכנס לבורד סטיילר, ושימו לב, יש לי פה אופציה לגרור תוכנית, או לפתוח קנבס ריק. אם אני רוצה לעבוד על תוכנית קיימת, אוקיי, אני יכול לקחת איזושהי תוכנית שיש לי במחשב, בקובץ JPG, בקובץ תמונה, אוקיי, אני עובד על קובץ תמונה. רגע, איפה שולחן עבודה. בואו ניכנס לאוטוקאד, ניקח צילום מסך. כן, קו הכחול. אוקיי. אז אני לוקח פה תוכנית ואני צריך, אוי, זה חדש. זה ממש הוספנו עכשיו, ממש לפני רבע שעה. אוקיי, מה הוא עושה? הוא סורק את התוכנית כאילו? את המטראז', כן, הוא אמור, אנחנו בעבודה על זה, הוא אמור לסרוק, ובמקום שאתה תעביר את הקווים, פשוט לייצר את כמו המודל מראש, מדהים, מראש. מדהים, מדהים. ואז אתה יכול להוריד את זה ב-SKP ולזה לסקייצ'אפ, אז זה יהיה ממש כבר מדויק, אתה מבין? אוקיי, מעולה. עכשיו שימו לב, כשאני פותח פה תוכנית, יש לי פה בעצם סרגל. אוקיי, אני יכול לקחת איזושהי מידה מדגמית שאני יודע אותה בוודאות. נגיד פה יש לי איזה יחידת ארון, שאני יודע שהיא 60, אוקיי? אני בעצם עושה פה קיול לקנה מידה. אוקיי, אני מתחיל בקירות, יש לי פה למעלה תפריט, קיר חיצוני. עכשיו, בקירות, שימו לב, יש לי פה קיר חיצוני, קיר פנימי, קיר ממד, קיר חופשי, יש לי פה גם עריכה. זאת אומרת שאני יכול מראש לתת הגדרות של גובה לכל קיר, ועובי כל קיר. אוקיי, מה יהיה הגובה של הקיר הפנימי, של הקיר ממד, של הקיר החופשי, עובי, עומק וגובה. אוקיי, אני עושה פה קיר פנימי, אני מושך פה, קיר חיצוני, אני מושך פה קו, אוקיי, מושך פה קו נוסף, מושך פה קו נוסף, אוקיי, פה יש לי קיר פנימי. עכשיו, אני לא ממדל פה כרגע את כל הבית, אני ממדל את החלל הרלוונטי שאני צריך. בואו נסגור רגע פה את החלל. אוקיי, אחרי שעשיתי קירות, בשלב הבא, אני רוצה, שימו לב בצד ימין, יש לי פה מבט תלת מימד, אני הולך ל-3D, ואני בעצם מקבל את מה שסרטטתי. אוקיי? הנה אני, בואו נזיז אותי.
אוקיי, ועכשיו אני יכול בעצם ללכת פה בצד לפתחים, נגיד דלת זכוכית, אז יש לי פה דלת זכוכית, דלת ויטרינה, ואני יכול לשכפל אותה, זאת אומרת אם יש לי פה ויטרינות, אני יכול גם כל דלת לשנות לה את הגודל, זאת אומרת לא, גם יש לך לשנות לה ממש את ויטרינות, המיקום. יש לך, הוספנו חדש דלת מינימל, אתה רואה למטה? איפה? תקרא, למטה למטה מצד שמאל. רגע, בפתחים. שנייה. בפתחים, למטה, כן, זה. דלת סלייד מינימל, מדהים, מדהים, הוספנו אוקיי, חלונות גם, לפי הישראלים, מה ששמים, כל מיני. נהדר אתה. אוקיי, אז אני הולך באמת לפי מה שאני יודע מהתוכנית, כל דבר פה אני יכול לשנות לו, נגיד שנה גודל פתח, את הרוחב שלו, את הגובה שלו, את העובי של העדן שלו, אוקיי? גם אם אני לוחץ על הרצפה נגיד, מצמצם פה את פתחים, יש לי פה ריצוף, יכול לבחור בסוג הריח, יכול להכניס תמונה של הריח, ומעבר לזה יש לי פה גם חלוקה. זאת אומרת, אני יכול להחליט מה הפוגות, יש לנו פה בעריכה את רוחב הפוגה, זאת אומרת, מה העובי שלה, מה הרוחב שלה, ואת הגוון שלה. אוקיי, אני יכול לשנות לאיזה גוון שאני רוצה, אני יכול לשנות את העריך ל-90 על 90, 60 על 60, רגע, עריכה, אוקיי, 1.20 על 60, מטר על מטר, 1.20 על 1.20, 1.20 על 360, בהמשך הדבר הזה אנחנו נצליח גם להוציא פה כתבי כמויות ודברים, זה ממש ממש מפתחים פה את הכל. אני יכול להוסיף תקרה עם ניתוקים, אני יכול להוסיף רהיטים, בין אם אני רוצה לייצר מתמונה תלת מימד איזשהו רהיט, או בין אם יש לי פה במאגר, יש לנו פה גם תבניות נגרות מוכנות, זאת אומרת אם אני לוחץ עכשיו על הקיר הזה מקש ימני ואוסף תבנית נגרות, אז אני נכנס נגיד לסלון, יש לי פה יחידת קיר סלון, אוקיי, והכנסתי לפה איזושהי יחידת נגרות, שגם היא בעצם מפורקת לחלקים, זאת אומרת אתם רואים, יש לי פה את כל הקטגוריות נישה, אני יכול ללחוץ מקש ימני, אוסף חיפוי, נכנס פה לחיפויים, אנחנו נכניס לפה גם את כל החומרים של בלורן תכף, בוחר נגיד בחיפוי, יכול עכשיו לצבוע את זה פר שטח. אתה יכול מתוך הבית לעבוד, זה יותר נוח, כאילו הרעיון הוא מה שאני שמתי את הדגש, זה עבודה מתוך הבית, לא במצב איזומטרי. ויש הרבה יותר פיצ'רים בעבודה מתוך הבית, כפתורים ימניים על קיר, להוסיף נגרות, להוסיף הכל, הכל כמעט אפשר לעשות מתוך הבית, שינוי של גם סקיצה. שימו לב שאני בתוך הבית, אז יש לי פה בעצם שליטה על מצלמה מהצד. יש גם להקליט וידאו, זה גם חדש דרך אגב. אוקיי, אני יכול להקליט פה סרטון וידאו, כשהחלל שלי מוגמר, ואני יכול כמובן עכשיו לרהט פה ולשלוח את זה אפילו לרנדר, אוקיי? בואו ניקח, נגיד, נכניס פה איזה קורסה. ממקם אותה, אני יכול לשלוט פה במידות שלה, אוקיי, לשלוט פה במיקום שלה, חוזר למבט מתוך הבית, אתה יכול להוסיף איזה חיפוי על הקיר וכפתור על הקיר. אוקיי, אם אני עובר על הקיר, אני יכול להוסיף, יש פה גם חשמל, אני רואה שהוספת. כן, אתה יכול להוסיף מתגים. אז אפשר להוסיף ממש קעים, מזגן, טלוויזיה, כן. יש לנו פה פתקים, אני יכול נגיד עכשיו להוסיף פה... אפשר להוסיף את הטלוויזיה על הנגרות? כן, אפשר. כן. איך? שנייה, רגע. יש פה מישהי שיצא לה והיא רוצה שנחזיר אותה. יש טלוויזיה, אני כבר על הדרך, יש טלוויזיה אחת שהיא נמצאת בתוך התבניות. בדיוק, זה לא דרך החשמל. בדיוק, זה לא דרך החשמל, בתוך התבניות, בסלון לדעתי זה נמצא. סלון, רגע, סלון, טלוויזיה. אוקיי, ואז ואז אני פשוט ממקם אותה. כן, הנה, והיא כבר חופשית, הנה, הוספנו אותה על הנגרות. ויש לך שליטה כבר על הטלוויזיה, את יכולה להזיז אותה, להגדיל אותה, ממש שליטה מלאה.
יש ספוטים מגנטיים, תחפשו בתבניות, יש תבניות מדהימות, את כולם... אוקיי, פה אפשר לשנות לה את הרוחב, את הגובה, את הגוף, כאילו יש גוף ויש חזית לכל דבר. כן. אוקיי? אפשר לשנות לזה את הגובה, רוחב ואורך. בסופו של דבר, המטרה פה היא באמת למדל איזשהו מודל שהוא יכול להיות מורכב מהרהיטים שאתם בוחרים ואתם מייצרים. אוקיי? בואו נוסיף גם חיפוי לקיר הזה נגיד, בואו נעשה פה איזה... אני יכול להגיד לכם שאני ראיתי מה חיים בנה פה, וזה באמת העיף אותי לשמיים. הוא בנה פה את הבית שלו, כאילו, זה היה מטורף. עדיין בונה, כן. עדיין בונה, אבל סתם כן, לדוגמה עכשיו... הפתקים, כל הדבר הזה של הפתקים למשל, זה דברים שממש בשטח, ממש אני עושה, כי הדברים הם לייב, גם אתם כמעצבי פנים, יש כל הזמן שינויים וכל הזמן דברים, ולחזור לתוכנות, להתחיל לעשות, אז פה למשל הפתק, אני עושה פתק, עושה חץ, אז הלקוח ביקש להזיז את ה, לא יודע, את הסוויץ' טיפה שמאלה, או את המזגן, לא פה, פתאום הוא רוצה את המזגן בתוך הארון, אז הדברים האלה יכולים לבוא פה לידי ביטוי מאוד מהר, עניין של דקות, מדפיסים, שולחים לזה שמבצע. זה נטו לתרגל את זה, לאמן רגע את העין שלכם, להבין מה קורה פה, ואתם לגמרי שם. מה לגבי המטבחים? יש פה... כן, יש פה מטבחים ממש, אפשר לבנות ממש מטבח שלם, בקנבס ריק. יכול להראות רגע את ה... כן, שנייה. ה- אוקיי, סתם הדירוג שימו לב, שלחתי את התמונה לרנדר, תראו איזה יופי. מדהים. בסדר? ועכשיו אני יכול לקחת אפילו את התמונה הזאת לקנבס, ולהתחיל להוסיף, לשנות, להוריד, להחסיר, להוסיף שטיח, להוסיף אקססוריז, להוסיף תאורה, וכל מה שבעצם צריך. לגבי הקנבס ריק, אני הולך רגע לבית, אני פותח את הבורד סטיילר שוב, יש לי פה פתח קנבס ריק, והקנבס ריק הוא בעצם כמו סקצ'אפ. זאת אומרת שאני יכול לקחת פה עכשיו מלבן, אוקיי, לתת לו מידות מסוימות, אתם רואים למטה יש לי מידות, יש לי פה פוש פול, אוקיי, ממש כמו בסקצ'אפ. נידול כמו בסקצ'אפ, אני יכול לייצר פה יחידת נגרות, גם לפי קווים, לחתוך אותו באמצע, אוקיי, רגע, להוסיף לו חיפוי, יש לנו כלים על פאה, קו על פאה, אוקיי, אני ממש יכול לחלק אותו, אתם רואים, זה ממש מתחלק כמו בסקצ'אפ, לעשות לו אופסט, לתת לו פוש פול פנימה, פוש פול החוצה, להסתכל על זה במבט על, להסתכל על זה במבט חזית, אוקיי, ממש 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 לבנות את זה כמו בסקצ'אפ, אוקיי, זאת אומרת שאני יכול גם לבנות פה קירות כמו בסקצ'אפ. אז יש פה שתי שיטות עבודה, או שאני עובד על תוכנית, מה שאני הייתי ממליץ כי זה הרבה יותר נוח, לפי ההיקף, לפי הקנה מידה, או שאני ממדל פה איזה בסיס נגרות כזה, לארונות, למטבחים, או לכל מה שצריך. ויש את התבניות, ובדרך התבניות יש שם לבנות מטבח, אם תפתח, אתה רואה שהרכבת מטבח, לא, הרכבת מטבח מתחת. פה יש את כל החלקים של המטבח, תגלול רגע, תראה לנו. אני מכניס פה בלי סוף כל פעם, יש לך פה, אתה יכול לבנות אחד אחרי השני, יש ארונות באוויר ולהעלות אותם ולשנות אותם, יש לך גם אי מטבח פה, זאת אומרת, יש פה אפשרות ממש לבנות מטבח שלם, יש פה פינות מעוגלות וכל מה שצריך. מדהים. אוקיי, אז ואפשר לשחק עם כל אחד, וכמו שאתה שם לב, למעלה, הוספתי עכשיו, תסתכל למעלה, איפה שהפתקים שלי, בהדר, מצד ימין, לא, עוד שמאלה, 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 יש אייקון חדש, אתה רואה עם 3 קוביות, כן. 3 קוביות. לא, מימין לפתקים שלי, מימין, ממש מימין, כן, זה. חץ כן. עליו רגע. אין, הוא לא נותן לי. לא נותן, אתה צריך לעשות רפרש, כנראה עוד לא עלה. זה כזה כמו 3D warehouse, כאילו מודלים? זה ייתן לך, לא, להוריד את המודל לסקצ'אפ. אוקיי, מדהים, אז אפשר כאילו למדל פה ולהוריד את המודל. בדיוק, אתה יכול לעלות לסקצ'אפ, לרביט, אז הבנת, אז אתה יכול להוריד אותו. השימוש בזה זה גם בטוקנים? כל הבנייה הזאת? לא, לא. השימוש פה הוא רק ללקוחות משלמים, הוא היה פתוח עד סוף החודש, הוא נסגר בראשון לחודש, הוא היה פתוח במאי. כל לקוח שקונה טוקנים בעיקרון, יש לו גישה לבורד סטיילר בחינם, אוקיי? זאת אומרת, הרעיון הוא להיות לקוח בבורד ספייס, ובורד סטיילר היא חינם לגמרי.
למעט אם מרנדרים, כמו שטל עשה, אם לוקחים את הסקיצה ושולחים לרינדור, לננו בננה, אז נשלם רק על הסקיצה. אבל כל העבודה בפנים, קירות, חלונות, הכל זה, אין טוקנים. מעולה. בעצם בורד סטיילר הפך להיות כמו הום סטיילר, כמו... בדיוק, דומה להום בדיוק. סטיילר. הרעיון הוא זה הום הרפרנס. סטיילר בעברית, הום סטיילר. עם ספקים ישראלים, עם וואי, חיצונים מהמם. ישראלים. אבל בהום סטיילר יש מהמם. מלא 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 ריהוט, מלא. אתה צריך כן, לדעת. אבל ריהוט שוב, אין קשר, תבינו שבריהוט אפשר תמיד ללכת לחנות, לקחת את הספה, ובורד סטיילר מעלים את זה, והיא הופכת לך את זה לתלת מימד. זאת אומרת, זה לא משנה מה יש בהום סטיילר, גם אני עבדתי עם הום סטיילר, ויש להם כל מיני ספקים אמריקאים, יש המון. העניין הוא שבסוף את רוצה את הרהיט האמיתי, לקנות אותו. אז אם את רוצה לקנות את הרהיט, פשוט את הולכת לספק, לחנות, מורידה אותו, הופכת לתלת מימד ומכניסה את זה פנימה. אז מצאנו לנכון שזה לא נכון לעלות יותר מדי רהיטים, את מבינה? זאת אומרת, כי בסוף את רוצה לשים את מה שהלקוח שלך בוחר. גם בסופו של דבר, אנחנו מגיעים למצב, אנחנו הרי במרוץ כל היום, אוקיי? עכשיו, ה-AI בא באמת לקצר לנו תהליכים. אנחנו מגיעים למצב שכשיש לנו כלי, שבו אנחנו יכולים למדל את החלל, ממש בקלות, לפי המידות שלו, לסמן איזה רהיטים אנחנו רוצים, ואיפה, אנחנו גם יכולים אחר כך לקחת את זה לקנבס עצמו, ולהחליף את הרהיטים ששמנו ומיקמנו לרהיטים המקוריים לפי התמונה שלהם. אוקיי? זאת אומרת שיש המון שיטות עבודה. טל, הדבר היחידי שחסר לי, זה איך אני לוקחת את התמונה שלמשל צילמתי בחנות, או הורדתי מקטלוג, והופכת אותה למודל זה ממש פשוט. הוא אמר את זה. ממש אז פשוט. נראה את זה. הכי קל זה דרך הקנבס, טל, תלך אולי לקנבס, מודל תלת מימד, הכחולים האלה עוד פעם השתלטו אפשר על להראות המסך. איך אתה לוקח רהיט והופך אותו לתלת רגע. מימד. אוקיי, שימו לב. הכחול הזה עוד תלת פעם. מימד, כן. אוקיי? יש לי פה תלת מימד עם טקסטורות. אוקיי? אני מכניס לפה תמונה של רהיט. בסדר? רגע. זה משנה אם אתה לוקח את זה נגיד מהאתר של איזה חברה, מהזווית שזה מופיע שם, זה משנה או ש... לא, כן רצוי לקחת את זה באיזושהי זווית שהיא בריאה. כן, בדיוק. אוקיי? בואו ניקח סתם לדוגמה תמונה של קורסה. בסדר? אז זהו, כי זה זוויות כאילו... לא כשאת נשאר. לוקחת תמונה מקטלוג, תמיד יהיו לך כל מיני זוויות. כן. ואם את אבל מצלמת את זה זאת זווית בחנות, טובה, זאת זווית טובה. בדרך כלל ואם את זווית- מצלמת את זה בחנות, אז את יכולה לבחור באיזה זווית את מצלמת את לא, זה. אני בכוונה להוריד מקטלוג, הכי טוב מקטלוג. אני לוקח פה את התמונה, בסדר? אני רושם לו turn באנגלית. 3D. לא חייב, אפשר גם בעברית, לא חייב לרשום כלום, גם כמה אותיות, כי פשוט המודל הזה יודע מה לעשות. אז רק פשוט להעלות הרהיט, לרשום כמה אותיות ולשלוח, והוא ימיר את זה תוך כמה שניות לתלת מימד. בחרת פה במשי? כן. בטקסטורות, אוקיי. ואחר כך מעלים אותו פשוט לבורד סטיילר, ואפשר למקם אותו בחלל. מה זה המשי, מה שאמרת? משי אני זה צריכה אחד של קודם- המודל. מודל עם טקסטורות, זה מודל... אני צריכה קודם לשמור אותו במחשב בתיקייה שלי בשביל לעלות כן, לבורד. כן, אחרי שהוא יהיה מוכן, את מורידה אותו, ומעלה אותו לבורד סטיילר. אבל מה שכן, אפשר לעשות את מה שהוא עשה פה, בתוך בורד סטיילר כבר, בלי לחזור לכאן. זאת אומרת, פשוט כאן יותר נוח. בבורד סטיילר גם, את יכולה לעלות בתוך הרהיטים, יש את הרהיטים שלי, ויש שם אפשרות בתוך הפלוס. אוקיי, להעלות בבורד את סטיילר הרהיט. אנחנו עושים את זה ככה, תסתכלו. רגע. בכפתור ימני כבר יותר קל, רואים את זה, עשיתי את זה יותר נוח. אם אתה תעשה אוסף רהיט, שאתה בתוך הבית. אוסף רהיט, הרהיטים כן, שלי. כן, אוקיי, בדיוק. תמונה ל-3D. מכניס את התמונה. יותר פשוט ככה. כן, יותר פשוט. אוקיי, ככה עשיתי נגיד פה את הרהיטים ששמורים אצלי. לא. הם גם מתמונות בעצם.
אז מפה זה יותר קל, כן. זה מיד יוצר את זה? כן, לוקח לו איזה דקה לא והוא נראה. מייצר. מה לגבי מדרגות, גגות, כל מיני יש, מדרגות, אני נישות? עשיתי מדרגות מדהימות. אני לקחתי מדרגות מסקטשאפ שהמעצבת עשתה לי, ופשוט אוקיי, הימרתי אותם בתלת תסתכלו, אתם מימד. רואים כל אלה זה רהיטים שעשיתי מתמונות, וואו. אל אוקיי? תשכחו שוב, התלת מימד הזה פותר לכם הכל, מדרגות, כל דבר גגות רעפים, אפשר לעשות גגות רעפים? גג משולש? גג רעפים, עדיין לא התייחסתי לזה. אני גם באמיתי, אם אני רואה פה גג רעפים, אני ישר שובר אותו ואני מחליף. אני לא יכול לראות את זה יותר. באמת? כן, אבל מה אני יש לי אכניס לגבי, לקוח את זה, כן. שמתעקש, יש לי לקוח שמתעקש על זה. כן, מה לא, מה אבל לגבי, חיים, מה לגבי מלא כסף. כל הנושא של מרפסות בחוץ? עשינו, מרפסות הוספנו, מעקות הוספנו, וכל צריך זה פשוט בבורד לשחק סטיילר, שם. כאילו, זה פה? שיש אפשרות להעביר קיר חופשי, והקיר החופשי, את קובעת את הגובה שלו של 20 סנטימטר, רק כדי להמיר, ויש מעקות בתבניות, יש את כל המעקות הכנסנו, מעקה זכוכית, מעקה ברזל, שמים מעקה, ואז אפשר לעשות פשוט מרפסת. כל הנושא של שבילים, וכמו בהום כן, סטיילר, לאט שאתה לאט נוסיף, תשמעו, אנחנו צריכים אתכם פה, באמת, אנחנו בוואטסאפ, תרשמו לנו, אנחנו נוסיף, אין בעיה, אנחנו צריכים את הקשר איתכם, כל מה שתרצו אנחנו נוכל להוסיף, אנחנו עובדים מול תוכנות תלת מימד אחרות, מייצרים את זה מאוד מהר, אז אין לנו בעיה, רק תבקשו ואנחנו נוסיף לכם. איך אני הופכת את הקורסה הזאת עכשיו שנקבל לקומפומנט ואני אכניס אותו לסקטשאפ, איזה קופסה? הקורסה הזאת. עכשיו אני אראה, רגע, שזה יהיה מוכן. קופסה צריכה עם הסוכן סקטשאפ, מה שטל עשה עם אהרון, לדעתי, לא, עם בלנדר. לא צריך בלנדר. מה זאת אומרת? זה מוריד פה את זה כ-GLB, ואני יכול להכניס את זה לסקטשאפ. אוקיי, ב-GLB אתה יכול להכניס סקטשאפ, כן. כן. טל, אתה תוכל לעשות בהדרכות שיש ממש שיעור על זה, על הבורד סטיילר? כי זה עובר, כי פה זה ממש מהר, וקשה לזכור את הכל. אפשר לקבוע איזה הדרכה, אני אדבר מחר עם חיים ונראה מה אנחנו עושים. שיהיה משהו שאפשר לחזור ולצפות בו. סבבה. כן, בורד סטיילר צריך יותר, כי הוא... הדרכה הוא עדיין מאוד, כאילו מאוד. בפיתוח, ואנחנו לא רוצים כאילו כל הזמן כל יום יש עדכון חדש בו, אז אנחנו ככה נגבש אותו עד הסוף, ואנחנו נעשה איזו הדרכה מקיפה ממש ממש בקרוב. בגלל שזה משי, לדעתי לוקח לו קצת כמה דקות. בוא נראה, אני אבדוק מאחורה מה קורה. תבדוק בבקסטייג' מה קורה איתו, הנה. אוקיי, אז קיבלתי בעצם מודל תלת מימד, הנה בואו נראה מה יצא. אוקיי, אני עושה לו דאונלוד. אינגריד, את מסתכלת? כן, אני רואה. עושה דאונלוד, הולך לסקטשאפ. הולך לפייל, אימפורט, ומכניס את הקובץ. אוקיי, וקיבלתי את המודל בסקטשאפ. אמן, תודה. הוא גדול קצת, לא? הגודל... אז תעשי לו סקייל. כן. מהמם. יופי, חברים, אז אני אסכם ואגיד שהיה לי נורא נורא כיף, ואני באמת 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 ממליץ לכם להעיז ולהתחיל ולנסות ולשלב. מי שלא ישלב את זה ביום יום שלו, כנראה שלא ישלב את זה אף פעם. בורד סטיילר חברים לא עולה כרגע, אז אתם יכולים ללחוץ בלי לפחד, תלחצו על כפתורים, לא יעלה לכם כסף, אז תנסו להעביר קווים, לנסות לעשות תוכניות, להוסיף רהיטים קיימים, ריצוף, דלתות, פתחים. אם זה מחליף לי את ההום סטיילר, אז קניתי. אנחנו נחליף לך את ההום סטיילר הזה, תהיי איתי בקשר גם בפרטי, תגידי לי מה את צריכה, תאמיני לי שאפשר לעשות יותר טוב היום, כי זה יותר קסטום, זה בדיוק לדברים שאתם צריכים בישראל, אז אנחנו נוסיף סימני חשמל ישראלים, כל מיני דברים. כן, זהו, בהום סטיילר זה לא כל כך מדויק, אבל זה מוציא תוכניות ל-DWG, רק מזה אני כן, ממשיכה זה מה אחר שאנחנו כך רוצים להגיע בסוף.
הרעיון הוא בסוף באמת DWG ולתת לכם לייצר מזה דוח כמויות. כבר יש לנו, מאחור אנחנו כבר בודקים איך לייצר דוח כמויות מדויק. דווקא לפעמים אנחנו כן, הולכים, זה לא, עם הסינים זה עוד לא, זה מוציא תוכנית לא אנחנו טובה. נגיע לשם, אל תדאגי, אנחנו כבר, אנחנו מתקדמים בקצב וואו, מהיר. זה מעולה. מעולה. טל, יש לי שאלה על הסרטון כן, שעשית. אה, שלום מזל, עשיתי, מה שלומך? אהלן, מה העניינים? סוף סוף אני מתחילה לעשות משהו. הגיע הזמן. כן. רציתי לשאול אותך, הסרטון שעשית, ניסיתי לעשות, וזה לא ממש הפנים שלי. אני יכולה להעלות לו שוב את הסרטון ולבקש ממנו לשנות, כאילו להתייחס את לא מעלה לפנים? את הסרטון, את צריכה לייצר סרטון חדש, אבל קחי בחשבון שהתמונה שצריכה לעלות של הפנים צריך לפחות אולי איזה 2, וגם שיהיו מאוד מאוד אבל הוא טובות. לא נותן לי 2, אתה יכול שוב להראות? כי הוא נתן לי 1. לא, את יכולה גם עד לא, את 4. יכולה להעלות כמה תמונות. סטודיו וידאו, הלכתי לסידנס 2, נכון. רפרנסים, רפרנסים, אוקיי. תמונות טייזר, והכנסתי לו 1, 2, 3. ככל שאני אכניס לו יותר תמונות פנים, ככה הוא יבין יותר מי אני ואיך אני נראה. עדיף גם אחד פנים ואחד פרופיל, וכמה בדיוק. שיותר כן, להיזהה. כמה שיותר. בדיוק. אוקיי. וואו, אני הכנסתי לו תמונה אחת, דווקא יצא סבבה. כאילו. אני עוד אעלה פעם, את זה זה תכף תלוי לאינסטגרם. כמה רואים את כן. הפנים שלכם טוב בתמונה הזאת. עלה תמונה הבנתי. מצלמת, כאילו, תמונה אני טובה. דווקא חושב שקלינג בפנים עושה עבודה טובה יותר מסידנס. זה דעתי האישית. לא בסדר, יודע כן? כמה. אבל בקלינג הוא נותן סרטון נורא קצר, עשיתי גם אתה בוחר בקלינג. בביבי, לא? לא, מה פתאום? אוקיי. אין גם פה וגם משהו אני פה, כפי אחי, שאתם אנחנו רואים, הגיעה בקפריסין. השעה והתחלתי לדבר שטויות. אני באנסטסיאדיס בוחר. חיים, אי אפשר לעשות פה גם משהו של יצירת תמונות תדמית, כמו בתוכנות אחרות? את יכולה להשתמש ב-Chat GPT, כאילו במודל של Chat GPT, ולעשות פה תמונות תדמית, זה הרעיון, שיש לך פה את כל היכולת. תגיד, אני למעשה יכולה להתנתק מהג'מיני בתשלום? כן, אמרתי לך את זה כבר שעשינו סדנה ביחד, מזל. חברים, יש פה גם ג'מיני, אוקיי. ויש פה גם צ'אט GPT. לטל לא נראה לי הראה, שהכרתי אותך. אפילו טל עדיין לא, כי לטל יש תשלום ב-GPT לא מנוי, אבל תלך רגע לקנבס רק שיראו, כאילו יש פה GPT מלא, אין צורך לעשות אפילו מנוי ב-GPT, אוקיי? יש פה, אתם רואים מצד שמאל, יש פה כפתור, תראה את הכפתור, ברגע שאתם לוחצים עליו, הוא גם שומר לכם את ההיסטוריה, זה GPT, אתם יכולים להעלות לו תמונות, להתייעץ איתו על סרטוני וידאו. אבל הוא כל הזמן צריך טוקנים בשביל זה? כן, כל שיחה זה עולה בערך לדעתי או חצי טוקן או 0.25. מה המחיר של הטוקנים? סליחה? העלויות של טוקנים, איך זה עולה? עלויות של טוקנים, יש אפשרות לרכוש חד פעמי ב$10 למי שלא רוצה מנוי ורוצה להתחיל, אז יש חבילה חד פעמית בלי התחייבות, ויש חבילות חודשיות, $23 שזה בערך 70 שקלים, מקבלים אפילו פחות כבר, נכון? $1 3 שקלים, כן, אז לא משנה, בין 60 ל-70 שקלים, מקבלים 520 טוקנים לחודש, כל אחד, הם לא נמחקים אף פעם, הם לא הולכים, מעבר לזה מקבלים את הגישה לכל המערכות האחרות, כולל בורד סטיילר, כולל, אוקיי, כן, יש לי את זה, לא השתמשתי. מעולה, תודה. תלוי כמה מייצרים. בבורד סטיילר יש תקרות ופרופילים של תאורה? כן, יש תקרות, יש אפילו ניתוק תקרה מהצדדים, יש פרופילים מגנטיים כאלו של תאורה, בתוך התבניות, תחפשו בתבניות, ומה שחסר לכם, פשוט תרשמו בוואטסאפ, בקבוצה, אנחנו מוסיפים את זה באמת תוך דקות, כי המערכת שלנו מאחורה מחוברת למודלים של תלת מימד, ואנחנו יודעים לעשות את זה מהר. אז רק תבקשו כל דבר שחסר. בתבניות עכשיו יש המון מודלים, ממש, לא... כאילו אם תחפשו בתבניות, באמת, יש שם, השבוע הוספנו קרוב לעוד 20 מודלים שם, תלת מימדיים. אנחנו מייצרים את הכל בבלנדר. אז רק תבקשו ונוסיף לכם. סבבה.
אוקיי. מדהים. אוקיי, טוב, חברים יקרים, נסכם ונגיד שהיה נהדר, ואנחנו נדאג שההקלטה תעלה מחר כזה. אנחנו זמינים לשאלות, מזמין אתכם להתנסות, מזמין אתכם לנסות את האתר, באמת, אחת הפלטפורמות הכיפיות שיצא לי לעבוד איתה, סופר נגישה, סופר נוחה, סופר כיפית. מי שרוצה, מי שעדיין לא מנוי אלינו ורוצה לעשות חבילה, יכול לממש קוד קופון לחודש ראשון של 20% הנחה. זאת אומרת שהחודש הראשון יעלה $18 ל-520 טוקנים, $36 ל-1,050 טוקנים, ואם אתם רוצים מנוי של 2,200 טוקנים, אז זה יוצא לכם $68 למנוי פרו, למנוי טימס, סליחה. אז הקוד הנחה, אני שולח לכם אותו בקבוצה. שלחתי כבר, שמתי... מעולה. מי שרוצה להירשם, שוב אני מזכיר, הקוד הזה תקף לחודש ראשון בלבד, ויאללה, תתנסו, רוצה לשמוע שאלות שלכם, רוצה לשמוע ולראות תוצאות שלכם, תשתפו בקבוצה, תראו, בשביל זה אנחנו פה. יאללה בלגן, שיהיה לכולם לילה טוב ושקט, ושבוע מבורך. תודה רבה. תודה רבה רבה. ביי, לילה טוב. ביי. לילה טוב. תודה, ביי.